תודה. אני מהחבר'ה, מאתמול, מהתיאטרון. אה. כן. פשוט אתמול עם כל המולה וכל האנשים, וה... פשוט חייבתי ש... יש לי כל מיני דברים להגיד לך ש... שלא... לא אמרתי. אוקיי. על הסף. אני... אולי אני... היא רק מלבישה, אבל הוא... הוא מאוד יחסר לי. זה כל התיאטרון. יורד לך דם מאף. אוי. יש כאן... בואי, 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 שבת את הפלפי על השתייה.